שלומונס על ההרצאה המאלפת, קורס רחב יותר באוניברסיטה, אבל נעשה את זה כאן. אבל אני חושב שיש חשיבות, לפעמים אנחנו כרבנים, שואלים אותנו שאלות, אז מן הראוי שקודם כל נדע את העובדות ונדע את המונחים המשפטיים, כדי שלא יקרה מה שקורה הרבה פעמים בתקשורת, מתבטאים ביטויים שונים, אבל לא מבינים על מה מדובר. אני מיד רוצה לעבור לחלק הבא ולהזמין את עורך הדין מנחם מושקוביץ, שאמור לייצג בפנינו ברבע שעה הקרובה את טענות אותם נושים המתנגדים לאותה תספורת, הסדר חוב, כל המונחים שעכשיו התחלנו ללמוד קצת ככה מדוקטור נס, נבין מה כואב, למה עורך דין מושקוביץ מתנגד. בבקשה. אחרי שהסבירו למעשה את כל המושגים, אז אני רוצה לחזור שוב באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים. יש לנו חברה שיש לה חובות גדולים ביותר בעלי אג"ח, אנחנו נתמקד כרגע אך ורק בחובות לבעלי האג"חים, שלקחו למעשה הלוואות וכרגע לא יכולים לבוא ולשלם אותם. האפשרות שהחברה באה ומציעה הסדר חוב. סך הנכסים כיום עומד על 10% מערך החוב. החברה באה ואומרת, אם אתם תבואו ותחתכו את החוב ב-70%, כלומר נשלם לכם רק 30% מערך החוב, אז הם תיתנו לנו, לחברה, כלומר לבעלי העניין, לבעלי השליטה, למנהלים, דירקטורים, פטור מתביעות עתידיות, למה הגענו למצב הזה. ובנוסף, החברה אומרת, נעשה את זה קצת יותר מעניין, תקבלו גם 10% מהחברה. כלומר, בעתיד ייתכן שהחברה הזו שתחזור ותהיה אותה חברה גדולה כמו שהייתה, ולמעשה יהיה לכם פה איזשהו נכס. ההסדר חוק אושר כבר באספות הנושים, נגיד ב-90% משני הדרישות שצריכים, הסדר של 90% מהמצביעים הצביעו, וגם מערך הנשייה, מערך החוק, ולמעשה, על פי החוק, ההסדר אמור להגיע לאישורו של בית המשפט, לצורך העניין לבית הדין, שאמור לאשר האם הוא מאשר את ההסדר הזה, ובמידה שהוא לא מאשר, אזי החברה תיכנס לפירוק והיא תפרק ולא יהיה חברה. חשוב גם להדגיש שבדרך כלל בית המשפט הוא לא, חוץ מהתיקון שנעשה לאחרונה, ההחלטה היא בדרך כלל של אספות הנושים, של הנושים. הם אלו שבאים ומחליטים האם אנחנו לוקחים ומפרקים את החברה הזאת, או מסכימים לתספורת או להסדר חוב הזה. שגם חשוב לציין, גם את אותם 30% שיקבלו, מדביקים סדרת אג"ח חדשה, והיא פורסה, בואו נגיד במקרה שלנו, ל7 שנים. זה לא שמקבלים כרגע את הכסף, אבל הכסף הזה זה כסף שיהיה בטוח, כלומר הוא כנגד בטוחות, ולא איזה משהו ערטילאי. כמו לכל דבר, יש כאלה שמתנגדים ויש כאלה שבעד, ואני התבקשתי לייצג את אלה שמתנגדים, ולהתנגדות הזאת יש כאן כמה סיבות. ניקח את הנושא של בעלי האג"ח. בעלי האג"ח מורכבים בגדול, בגסות, אם נוכל להבין אותם לשני קבוצות. קבוצה אחת למוסדיים, כמו שהוסבר קודם, שזה אנשים שאם נבוא וניתן, לכאורה זה לא כסף שלהם, זה כסף של הציבור, שבאים ומנהלים אותו, וכמובן אמור להיות עליהם פיקוח, יש כאן פיקוח, יש מספיק פיקוח, של הנפרדת, אם נפרד, הם באים ולוקחים את הכסף הזה ומשקיעים אותו, ועכשיו הם אלה שבדרך כלל גם הם הרוב. יש להם את הערך חוב הגדול, שאמורים להחליט אם כן או לא. הסוג השני של בעלי האג"ח זה באנשים פרטיים, אנשים שזה הכסף שלהם, שלקחו וקנו אג"חים בבורסה, הם בדרך כלל החלק היותר קטן, יש מקומות שיש אספות אנושי, יש סדרות, בדרך כלל מגיע בסדרות של אג"ח של פרטיים, של מוסדים, ובאים וטוענים האנשים הפרטיים כלפי אנשי המוסדיים, שהם אלו למעשה שהם אחראים או הכריעו במקרה דנן בעד הסדר החוב הזה. מספר טענות. טענה ראשונה, אומרים תקשיבו, אתם לצורך העניין בעלי עניין מאוד גדולים. אתם חברות, אתם בנקים, אתם חברות ביטוח, שאתם עובדים עם אותו טייקון ועוד כל מיני דברים אחרים. בואו ניקח את הדוגמה של דלק, דלק נדל"ן שהייתה בהסדר חוב,
שיש שם, איך קוראים לזה, יש הבנקים מושקעים גם בדלק, בחברת דלק עצמה או בדלק קידוחים, ויש להם אינטרס מאוד מאוד גדול שבעל השליטה יהיה, לא ייפגע, שלא יהיה פתאום פושט רגל, שלא האשראים שלו יסגרו וכו' וכו'. אז לכן, השיקול שלכם הוא שיקול מאוד מוטה. אתם לא איזה מישהו שבא ובודק פרקטית האם ההסדר הזה נכון או לא נכון, אלא יש לכם שיקול מוטה פה, או כלפי בעל העניין, ואתם לא ענייניים לבוא ולהחליט בנקודה הזאת. בנוסף, יש מצבים שבעל המצביעים הם למעשה נשלטים ביד השנייה באותו בעל שליטה. ניקח את IDB שהייתה, יש את חברת כלל, חברת כלל היא חלק מה-IDB, יש שם הורים, אתם למעשה נגועים. והשפה המשפטית זה נקרא, אתם יש לנו ואתם נגועים, אתם לא יכולים לבוא ולהצביע בעד או נגד ולהחליט עלינו, כבעלי המיעוט, כמשקיעים פרטיים, לבוא ולהסכים לתביעה הזאת. זו טענה אחת. עוד טענה שאנחנו רוצים לטעון, היא למעשה שהרי בעל השליטה, יש את הנושא, כמו שמסבר רבות נכון, חברות זה חברה בעם, זה אישיות משפטית נפרדת, אין בינה לבין בעל השליטה שבה שום קשר משפטי, יש מסע, אבל מגיע אותו משקיע פרטי, שהוא לא מבין בזה, הוא יודע שהוא הלך וקנה את האג"ח של דנקנר או תשובה או אלבי, ולא משנה כל אחד מהטייקונים מהשמות שאנחנו שומעים. הוא ידע שאותו אדם הוא אדם שיש לו הרבה נכסים, כלומר אין מצב, לא דרש ביטחונות, אין לו ביטחונות, לא יכול להיות שבבן אדם הזה פתאום יבוא והוא מוצא את עצמו, אני לא חייב שום דבר. כלומר, הוא נמצא בפני שוקת שבורה. אותו בעל שליטה הוא אדם שיש לו שער עסקים יפים, הוא ממשיך הלאה, הוא לא ייפגע מבחינת העיניים של המשקיע הפרטי, של המשקיע בדלק הנעל. הוא אומר, אנחנו לא מוכנים להסדר הזה, אנחנו מעוניינים, וזה דבר שמאוד מאוד חשוב להבין את הטענה הזאת, להביא את החברה לפירוק. אוקיי? בפירוק, נכון שערך הנכסים שלנו יהיה 10%, אבל יש לנו עוד כלי ביד. אנחנו יכולים לדרוש בהליך מאוד ארוך, שהוא גם די נדיר, לא אין הרבה מקרים כאלה, חשוב להדגיש את זה, אבל לעשות הרמת מסך, לא ולהגיד שאותו באותה חברה, איך שהיא התנהלה, היא עשתה השקעות לא סבירות, אם ניקח נגיד את IDB, הם ישקעו במעריב, ישקעו בבנק השוויצרי וכולי וכולי, עשו כל מיני השקעות, חיכו דיבידנדים, העלו, ובדרך כלל זה גם פירמידות, לא ניכנס לזה, זה תחום סבור בפני עצמו, אבל החברות העלו דיבידנדים לחברות למעלה, כשלא היה אמורים להיות, ואנחנו פתאום מוצאים את עצמנו, כשבעלי העניין חגגו, אוקיי? חגגו על הכספים, אנחנו כולנו נחשפים בתקשורת למשכורות שהרי כולם נתנו שם. אנחנו מעוניינים לבוא ולפרק את החברה הזו, ולעשות הרמת מסך, יצליח או לא, לא יודעים. אבל אותם אנשים אולי קיבלו ייעוץ משפטי, מישהו הסביר להם שמאוד יכולים וזה שווה להם, ללכת ולעשות את הנקודה הזאת. לכן הם מתנגדים לכל הנושא של הסדר חוב. נכון שאני אקבל כרגע עוד 20% מערך הנשייה שלי, ואנחנו נקבל גם כמה אחוזים בחברה, אבל לעומת כל המכלול הזה, אנחנו כן מעוניינים לבוא ולדרוש שהחברה תיכנס להליך של פירוק, כי אולי ברבות הימים, וזה הליכים שלוקחים המון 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 שנים, תהיה רמת מסך, וברגע שתהיה רמת מסך, אותו בעל שליטה, אותו טייקון, יש לו כסף. צריך לזכור את זה, זה לא איזה אדם שאין לו כספים, הוא פשוט, נקרא לזה מתחבא, זה לא יודע זאת במילה נכונה, הוא מסתדר מאחורי המסך ההתאגדות. אם נצליח להרים את המסך הזה ויתברר שבאמת יש לו חובה, או כלפי הדירקטורים, שיש להם גם ביטוח דירקטורים וכולי, כל מיני דברים שאלו אחרים, אנחנו כן נקבל בסוף כסף יותר מה-30% הללו שאנחנו אמורים לקבל בהסדר, וגם כן לא כעת, גם כן כשהוא פרוס לאורך זמן. עוד טענה שקוראים לזה, יטענו האנשים. בעלי מניות למעשה של החברה הם לא, חוץ מזה שהם באו והביאו קצת כסף מהבית, הרי אמרנו שמצבת הנכסים עם 10%, זה כרגע מדובר על 30% שהם יקבלו. זאת אומרת, 20% האלה לא בעל השליטה, אבל הם לא הביאו קצת כסף. הם למעשה ממשיכים עם החברה. ממשיכים עם חברה שהיא תמשיך לפעול, ברבות הימים אנחנו הולכים לתהליך הבראה, היא תוכל לגדול ונחזור לכל דבר, וכשהיא תחזור להיות מה שהיא הייתה, אנחנו לא נקבל את הכסף בחזרה. כלומר, יש לנו מה שנקרא יום קובע, שזה היום של החובות, חובות עבר, מאפסים אותו. בוא נגיד, החברה הייתה שווה מיליארד שקל, היום היא שווה 10 מיליון, עושים את ההסדר חוב היום,
יהיו עוד כמה שנים תחזור לערך של המקורי, אנחנו לא נקבל את הכסף. ולכן אנחנו כן מעדיפים לבוא לנושא הזה של הפירוק ולהיכנס ולנסות כן לעשות את המסך, רמת מסך כדי להגיע לבעלי השליטה עצמם. עוד בענף שאנחנו יכולה ותטען, לא תמיד מגיעים רוב האנשים להצבעות. בדרך כלל נזכרים מאוד מאוחר, כשזה מגיע לשלב של הבית משפט, לאישור ההסדר, אז אנשים מתעוררים אלה שלא הגיעו להצבעות. ולפעמים יש מקרים, במקרה דנן זה לא קיים, כמובן שזה אושר ברוב של 90, אבל בוא נגיד אם זה היה מאושר על רוב מאוד מאוד על חודו של קול, או בוא נגיד 50-60 אחוזים, או 76 או 78 אחוזים מיום חמישייה, יש אנשים שלא השתתפו, לא הגיעו להצביע, ומגיעים, פתאום התעוררו, מגיעים היום, תקשיבו, אם אנחנו היינו מצביעים, מגיעים ומצביעים אז נגד, התמונה הייתה, הייתה נהיית אחרת, הייתה שונה. והם מתעוררים, בדין, במשפט הישראלי, זה too late, מה שנקרא. כלומר, היה לכם את הזמן, אי אפשר לבוא ולפתוח את זה, ובדרך כלל גם סיפורים אישיים מאוד כואבים. אנשים שמאבדים את החסכונות שלהם, את הפנסיה שלהם, כלומר, עשו השקעות, יכולים להישאר ממש חסרי כל, בלי שום דבר. ועם כל האמפתיה והסימפתיה של בית המשפט, הוא אומר, החוק נותן את ההסדרים שבאספות נשים, אז זה הזמן שבן אדם יכול לבוא ולשכנע ולהצביע בעד או נגד, אבל בשלב יותר מוכר שזה כבר נגמרו האספות ומגיע לבית המשפט לאישור, זה כבר שלב שהוא לא יכול להיות. עוד דבר שיש פה שהנושים באים וטוענים, ההסדר הנושים הזה למעשה נותן פה גושפנקה להתנהלות הלא רגע שהייתה, מה שנקרא חוטר יוצא נשכר. הרי החברה הזאת זו חברה שהייתה מאוד מאוד טובה, מאוד רצינית, כולם השקיעו, קיבלה את הדירוגים הכי גבוהים, ונעשו פה מעשים שלמעשה אנחנו פותרים כרגע את האחראים. אז אם אנחנו מסתכלים פה מבחינה ציבורית, מבחינה כללית, מה ההירבון שלנו שמחר זה לא יקרה עוד פעם, או לא יקרה בחברות אחרות? וכמו שדוקטור שלמה נסר, הגרפים רק עולים משנה לשנה, וזה עוד מעט ברמת מכת מדינה, שכל אחד ואחד מהיושבים פה בחדר לא יודע את זה, אבל הוא גם נפגע בזה, חסכונות הפנסיה, הביטוחים שלנו, כל הכספים האלה שהם נחתכו, הם נחתכו. אף אחד לא מרגיש את זה כרגע בכיס, אבל אנחנו נפגעים מבלי לדעת את זה. כאשר אלה שצריכים לשמור עלינו, לא יודע, נרדמו בשמירה אם אנחנו מגיעים לכאלה הסדרים. איך? אני לא יודע אם הם אוכלים, אבל אנחנו ודאי אוכלים אותה. זה בגדול הטענות, כלומר, של האנשים שמגיעים פה לשלב של בית משפט להסדר. יש עוד הרבה הרבה טענות קודם, אבל אני מבין שאנחנו נמצאים במסגרת הזמן הזאת.